הזדמנות, תזמורת נהדרת, קהל נהדר. ביבי יודע שהוא מחפש דירה. ביבי מחפש דירה כי המשכן לא מתאים מבחינה ביטחונית, אז ביבי מחפש דירה, הוא רוצה שלושה חדרים לילדים, חדר שינה לעצמו ולשרה, והוא רוצה סלון עם פינת ישיבה. אז הדתיים אמרו לו, מה אתה צריך פינת ישיבה? אני אסדר לך ישיבה שלמה. בנאום ההכתרה שלו בכנסת התברר מה הוא מחפש דווקא אצלנו פה. בואו נראה. הלפיד הוא עבר אלינו. אני דווקא אני? האמת סתם חנפן, הוא רוצה להיות בטלוויזיה.